שלום, כמדי שנה גם משבר הקורונה לא עצר את פסטיבל האורות כאן בברלין. מאחוריי כאן שער ברנדנבורג, גם הוא מואר לכבוד סיום הקיץ. גם תחנת הקשר מרק תוארה לכבוד החג. פסטיבל האורות בברלין, ממש כאן ליד נקודת המפגש, שאנחנו מקווים שבקרוב נוכל שוב לפגוש אותכם בה. ארמון שרלוטנבורג הוא תמיד המקום היפה ביותר בפסטיבל האורות. בבלפלאץ מיצג מיוחד לכבוד מדינת ישראל. שלום ושנה טובה, כאן נדב מברלין.